שהפגנות ליד ביתו של היועץ המשפטי לממשלה הן מיותרות והן באמת לא מקובלות ומפעילות לחץ על שלטון החוק. התכנסות בגני התערוכה בתל אביב של פעילים, של תומכים, להחליף דעות. אם לא היו מאתרגים, אבל גם לא היו מקטרגים, כל הדבר הזה היה נראה אחרת. אני בעד שהמשטרה תעשה את עבודתה, ואני בעד שאף אחד לא יטיל אימה, ואני נגד זה שיהיו שלטים, הוא השם עד שלא יוכח אחרת. הדברים האלה, זה מה שקורה עכשיו. ויש תחושה שמופעל לחץ על שלטון החוק, בזה שעצם העובדה שיש את ההפגנות האלה ליד ביתו של היועץ המשפטי, או באזור מגוריו, יש בזה משהו פסול. מתי הייתה הפגנת נגד? רק השבוע. יכולתם לעשות זה קודם אם רציתם. לא, אני, כי אנחנו לא בעד להפעיל לחץ על היועץ המשפטי לממשלה. אי אפשר לדחוק את רשויות החוק לפינה ולהגיד, אוקיי, שורה תחתונה, הוא יושב ועכשיו תמצאו את הדרך איך להרשיע אותו. זה לא עובד ככה, צריך לתת להם לעשות את העבודה. אנחנו ראינו גם עם פרשת הצוללות, כשנאמר בפירוש, שאין לראש הממשלה שום נגיעה בעניין הזה, כל התמודות הללו, שהוא יוצא מצוללת, או שהניסיון ליצור את אווירת השחיתות סביב ראשו, מעל ראשו, זה לא מקובל. שאני בעד באמת, הגישה שלי היא מאוד מאוד נקייה. לא להטרג ולא לקטרג. תנו לרשויות החוק לעשות את העבודה. יש לנו ראש ממשלה שאני מאמינה שהוא הגון ביותר, ואני חושבת שצריך לתת לו גם לעבוד. אף אחד לא יפריע לרשויות החוק לעשות העבודה, אף אחד לא עושה את זה, לא ליד המטה הארצי ולא ליד ביתו של היועץ המשפטי לממשלה. עושים את זה בגני התערוכה, מתכנסים אנשים שתומכים בראש הממשלה, שמאמינים בו, אין שום דבר פסול בזה. אני מכירה את השר ישראל כץ, ואני ראיתי גם את ההודעות שהוא הוציא, והוא מתכוון להגיע ללוות את ראש הממשלה לכנס, לאחר יום שלם של עבודה משותפת. ובכל מקום, אני הייתי איתו בכנס באפולה לפני מספר ימים, בכל מקום... עם מי? עם ישראל כץ? עם ישראל כץ, הוא בכל מקום מפרגן לראש הממשלה, אף אחד לא הוכיח שום דבר, וניתן לרשויות לעבוד, וכדאי מאוד שלא יפעילו לחץ, לא מימין ולא משמאל.